טוב, זה וידאו שמראה תחילת עבודות החשמל שהתחילו לעשות אצלנו. זו הכניסה לבית, כמו שאנחנו רואים יש פה הרבה מאוד צנרת שמגיעה לארון חשמל פה בכניסה. יש לנו פה בכניסה מפסקים, והנה יש לנו את המטבח פה. אני לא בטוח מה זה בדיוק קורות העץ האלה כאן. יש לנו פה הכנות לכל מיני שקעים, כולל עד כאן מעל החלון למזגן. זה השקע לקולט עדים. יש לנו פה את כל האזור של הקיריים, ויש לנו פה בצד את השקעים האלה. כאן יש לנו את האזור של הבר ואת האזור של פינת העבודה. בסלון לעצור שנייה אחת, להתעכב על הנוף שיש לנו פה עוד פעם. בסלון יש לנו אי אפשר לראות בגלל החושך, אבל יש שם את המפסקים לתריסים. כאן יש לנו חשמל שהולך כאן עד למעלה, ויש לנו פה קופסאות כאשר הן יורדות עד לכאן, והולך פה ברצפה עד למשהו כאן. טוב, במסדרון אנחנו רואים שיש לנו פה הרבה מאוד דברים, מפסקים למיניהם, ובמקלחת ראשית יש לנו כאן, זה אמור להיות בשביל הבידה לדעתי, וזה שקע ליד הכיור. יש לנו פה באזור של המרפסת כביסה, כאן יש שקע בשביל המכונת כביסה ומייבש. יש לנו גם את הצינורות האלה כאן שמגיעים, ואני עוד לא בטוח מה הם מתכוונים לעשות איתם, וזה בטח בשביל החימום. עוברים לממד. בממד יש לנו כאן את השקעים האלה כאן למעלה, זה לטלוויזיה. יש לנו פה את השקעים האלה ליד החלון, ואז עוד שקע אחד כאן ומשהו פה למעלה. ויש לנו כאן למעלה את השקע למזגן ואת המפסקים. נעבור לחדר קולנוע. פה יש דוגמנית שמדגמנת חדר קולנוע. אני יכולה לדגמן את כל הנקודות.
לדגמן נקודות חשמל. קבלו. כן, יש לנו פה את כל ההאב של... כן, ציירו פה על הקיר את מה שאמור להיות, וזה הולך פה מלמעלה, ההזנה. יש לנו גם פה קופסת חשמל. צילמת את הנקודת תאורה. יש לנו פה את הנקודת תאורה באמצע. ו... יש לנו פה שם. עוד שקע. וכאן יש לנו את השקע למזגן. ואת האזור של המפסיקים. מה זה אחר הזה? צנרת. וזה? מפסק. מפסק. אנחנו צריכים לעבור עם התוכנית חשמל ולראות מה קורה פה. טוב, אז ככה, כאן יש לנו בתקרה עוד חשמל, ויש לנו בחדר שינה כאן את זה בשביל טלוויזיה, שהולך פה לרצפה. כן, וכאן הכבל הולך לרצפה. והולך לכאן, לשקע ולמזגן. פה מאחורינו, זה לא כל כך טוב, כי אנחנו הרי צריכים להרוס את הקיר הזה. אז לא כל כך טוב לנו ששמו פה חשמל דרכו. שאנחנו מצלמים ואנחנו יודעים את העניין הזה עכשיו. אוקיי. זה פה מפסק. יש פה עוד מפסקים. פה יש לנו שקע, יש לנו פה קופסת חשמל, תאורה פה למעלה, ועכשיו אנחנו עוברים למקלחת הורים. מה שאנחנו רואים... כן, אנחנו רואים שיש לנו פה קיור עם קוף, סיפון, זה הכנות לאינסטלטור, אני מבין. אגב, אז כדאי שאנחנו באמת נסתכל שההכנות שלהם זה בדיוק מה שאמור להיות. הנה, יודעת מה זה הצינוריות האלה? לא. זה הרמקולים שלנו. איך אתה יודע? כי זה צנרת לרמקולים, בדיוק כמו המקומות שכתבנו שיהיה צנרת לרמקולים. טוב, פה יש לנו, מה יש לנו פה? את זוכרת? בידה. זה שקע לבידה. אנחנו רואים פה שזה הולך כאן כל הצנרת. טוב, וזהו.